חבורת עכברים פאקרים יוצאים מהמחילה, עושים אבו-עלי הטמבונים, וואלה מילה לא תהיה מחילה. על מי אתה חושב שאתה בעל פה צועק פלסטין בחינה? טפי, יא בני עמלק, חבלה. שמאל ימין שמאל איך כל המדינה במודים מגליל עד אילת. לוחמים לוחמות טוב לבן ומג"ב קרקל ברדלס. הבאנו את כל הצבא עליכם ונשבע לא תהיה מחילה. טפי, יא בני עמלק, כל היחידות מוכנות. גולני, נחלאווי, שריון, איפה גבעתי? חיל הים, חיל האוויר, תותחנים, צנחנים. כל היחידות בצה"ל במוד לחרבו דרבו על הראש חפ. גולני, נחלאווי, שריון, איפה גבעתי? כל הלוחמות באוויר, על הזי סוף וכפיר. כל היחידות בצה"ל באים לחרבו דרבו על הראש להם. את התחת כי זה חיל האוויר, מרגישים תרדת את תל אביב. כל הבנות דופקות לחיילים בבתים, וגם הוא בחדשות פתאום נראה לי חתיך. הם צועקים עלי חינם פלסטין, אבל משום מה זה נשמע לי כמו מבצע לחגים. חצי דקה וכל המדינה במדים, במילואים, בסדיר, כולם חג. בשביל אמא ואבא, כל החבר'ה שלי בחזית. אחת לסבתא וסבא, חושבים שמות על הפגזים. לילד בעוטף עזה, גליל עליון ומרכז גם. כולם מוכנים לקטה, רפק רפק. כל היחידות מוכנות. גולני, נחלאווי, שריון, חיל הים, חיל האוויר, תותחנים, צנחנים. כל היחידות בצה"ל במוד לחרבו דרבו על הראש חפ. גולני, נחלאווי, שריון, איפה גבעתי? כל הלוחמות באוויר, על הזי סוף וכפיר. כל היחידות בצה"ל באים לחרבו דרבו על הראש להם. עוד איקס לנשקי, כל קל פיג'ומו. חבו שנאפי להלחם גשם כחבות, כל קל פיג'ומו. כל מי שתכנן, כל מי שתמך, כל מי שביצע, כל מי שרצח, כל קל פיג'ומו. הסתבכת, כל קל פיג'ומו. שמעת, כל קל פיג'ומו. נסראללה, כל קל פיג'ומו. מוחמד אף, כל קל פיג'ומו. עניה, כל קל פיג'ומו. אבו בקלאווה, כל קל פיג'ומו. בלח על דיטו הליפה, מיה קליפה, כל קל פיג'ומו. כל היחידות בצה"ל באים לחרבו דרבו על הראש להם. וואי וואי.